שלום לכולם, אני דותן שובל מאתר AV Master, במסגרת סרטוני הוידאו שאנחנו מצלמים עם ותיקי התעשייה, הפעם אנחנו פוגשים את אביב ברוסילובסקי, מנכ"ל טקום אלקטרוניקה. אהלן אביב. היי דותן, בוקר טוב. בוקר טוב. אביב, ספר אולי... שמח שאני מהוותיקים. הוותיקים? אין מה לעשות. אביב, שתף קצת את הצופים, מי זו טקום, מה היא עושה, ואולי קצת תגלה מה היו השינויים לאחרונה. כן, בשמחה. טקום אלקטרוניקה, חברה משפחתית. אנחנו ותיקים מאוד בתחום של האודיו-וידאו המקצועי. שנה הבאה אנחנו חוגגים 25 שנים. מזל טוב. אז אנחנו בהחלט ותיקים. אנחנו למעשה הובלנו לאורך השנים את התחום של האודיו וידאו, בעיקר סביב האקדמיה, הדרכה, אוניברסיטאות וכולי. אנחנו פיתחנו ליין שלם של מוצרים שנקרא טקפודיום, זה עמדות מרצה חכמות, ובהצלחה שיווקנו והתקנו אותם בארץ ובעולם, בהרבה מקומות בעולם. אנחנו ממשיכים לעשות את זה. למעשה הלקוחות שלנו מאוד מגוונים, אנחנו עובדים עם כל האוניברסיטאות בארץ, עם המכללות, עם הצבא, הממשלה, למעשה כל מקום שיש בו הדרכה או הדרכה פרונטלית, היום זה הדרכה מרחוק, לימוד, בתי ספר וכולי, שם אנחנו נמצאים, וזה התחום שאנחנו החלטנו להתמקד בו, ואת זה אנחנו עושים. אנחנו עובדים גם בתחום המוניציפלי, גם עם עיריות, מועצות מקומיות, אזוריות וכולי, וגם שם אנחנו יודעים לתת את הפתרונות שלנו. כמובן שמאז הקורונה הדברים השתנו, שאלת לגבי התקופה האחרונה, הדברים השתנו כי מן הסתם ההוראה הפרונטלית היא השתנתה, הרבה מאוד מעבר ללימוד מרחוק, אנחנו היינו בין החלוצים שהובילו את התחום הזה עוד לפני הקורונה, למעשה אנחנו עוסקים הרבה מאוד בצילום והקלטה של הדרכות והרצאות ושיעורים, והעניין הזה של מעבר ללימוד מרחוק היה מאוד, הייתי אומר, לא רוצה להגיד טריוויאלי, אבל מאוד, מאוד פשוט מבחינתנו, כי אנחנו בתחום ויש לנו ידע מאוד משמעותי בתחום הזה. אני מסכים איתך לגמרי שזה דורש התמחות, ויש להם קרוב ל-25 שנה, וזה מדהים. בוא נצלול טיפה לעולם. אתם הפצתם את הפתרונות של טקום שמיוצרים בישראל, בלא מעט מדינות בעולם. שתף קצת, תרחיב על זה. כן, נכון. האמת שלי באופן אישי, וגם לצוותים שלנו, יצא הרבה מאוד להסתובב בעולם, ו... מה שנקרא לחטט את רגלינו, זה לא עבודה פשוטה, זה עבודה מאוד קשה, כולם חושבים שלנסוע לחול זה איזה כיף וזה, יש בזה גם כיף, אבל זה גם עבודה מאוד סזיפית וקשה. למעשה היום יש לנו אלפי מערכות שלנו, בנקודות קצה, כמעט בכל העולם, הכי מזרחי מישראל, אנחנו בהודו, עובר דרך המפרציות, שהיום יותר קל לשווק לשם, אפריקה, יש לנו פרויקטים מאוד מעניינים שעשינו שם לאינטגרטורים, החל משלב התכנון, הייעוץ והספקה של הציוד, כמובן אירופה, מזרח אירופה, והשוק העיקרי שלנו לאורך השנים היה צפון אמריקה, ארצות הברית וקנדה, התקנו שם מערכות אצל לקוחות קצה מאוד מאוד מפורסמים, כמו פרינסטון, אוניברסיטת פרינסטון, מקדונלדס, אמריקן אקספרס וכולי, הצבא, הממשלה, וגם לקוחות שלא כולם מכירים, אבל בהחלט לקוחות מעולים, ואנחנו עושים איתם עסקים כבר לאורך שנים ארוכות. יש לנו, בגלל ההתמקצעות שלנו ובגלל הידע הספציפי שצברנו סביב עמדות המרצה שלנו וסביב הפתרונות האלה של ההדרכה וההוראה, אז אנחנו מאוד מוכרים בתחום הזה, גם בעולם, ו... שמחים לעשות את זה. שמע, תן לפרגן קצת, כי במהלך השש שנים שאני מתגלגל בתחום הזה, באמת יש
איזושהי הבנה או אמירה מלא מעט לקוחות ואינטגרטורים שטקו מייצרת את המרצדס של, של עמדות המרצה, אז תקבל את זה באהבה, מגיע לכם. תודה רבה. בוא נשמע ממך קצת ב-24 שנה, 25 שנה, איך אתה רואה את מה שקרה לתחום הזה, מה שקרה קצת לתעשייה הזאת. זה רגע שהוא מאוד מעניין. כן, בהחלט. תראה, כמו שאמרת, אני די ותיק בתחום הזה, ומכיר וראיתי וכולי. כמובן שיש שינויים. מה, לא? כל עוד יש לי קצת שיער, זה בסדר. בהחלט שיש שינויים לאורך השנים. התחום הזה עבר, אני בהתחלה שהצגנו את העמדות, והצגנו פתרונות אודיו וידאו לכיתות וכולי. כולם אמרו, תשמע, יש לוח וגיר, זה מספיק. ואנחנו יודעים שהיום כל הטרנספורמציה הדיגיטלית היא הגיעה למעשה כל אחד הביתה, וכמובן של המקומות העסקיים ולאוניברסיטאות ולכל נושא ההדרכה וההשכלה. אז כמובן שיש שינויים, רואים הרבה מאוד יצרנים שנכנסים לתחום הזה, בהתחלה אנחנו היינו ראשונים, עכשיו יש מתחרים וזה טוב כי השוק גדל, חברות גם לא בתחום הספציפי שלי, אבל חברות גדולות, מפתחות את עצמם עם ליין שלם של מוצרים, גם אם חברה לדוגמה הייתה עושה רק מוצרי בקרה, שליטה ובקרה, היום היא גם יודעת לספק ללקוח רמקולים ומגברים וכו' וכו', וגם מסכים ומצלמות וכו'. אז בהחלט היצרנים מנסים להגדיל את נפח הפעילות שלהם סביב מוצרים נלווים. כמובן שאנחנו, היות ואנחנו רוצים להיות מאוד מקצוענים, מאוד ספציפיים בתחום שלנו, אנחנו משתדלים להישאר, לא להתפזר יותר מדי, משתדלים להישאר סביב הנושא הזה של צילום, של הקלטה, של העברת שיעורים, העברת ישיבות, חדרי ישיבות חכמים שאנחנו עושים, כן. אינטגרציה סביב הדברים האלה. בוא נדבר טיפה על המסע של הלקוח. בעולם היותר עכשווי מדברים על מסע לקוח, ובדיגיטל על מסלולי ליד. אצלנו זה קצת עובד שונה, גם אנחנו בתעשייה של B2B, וגם התעשייה הזאת היא תעשייה קצת רחפת, הלקוח לא בדיוק מבין אותה לעניות דעתי, אבל אני כן חושב שהמסלול או החוויה שהלקוח עבר השתנתה בשנים האחרונות, בין זה שהוא היה במרכאות טיפש לגמרי, לבין זה שהוא מחכים ומתחיל לקבל ידע. אגב, זו המטרה של האתר שלנו, להנגיש לו ידע אמיתי שבו הוא יוכל לדרוש פתרונות שמתאימים לצרכים שלו. האם לדעתך קיים הבדל, ומהו ההבדל בין הלקוח שאנחנו מתחילים לפגוש עכשיו לבין הלקוח שפגשנו לפני 5 או 10 שנים? תראה, ברור שיש הבדל. תראה, אני חושב שבסופו של דבר הלקוח בכל מוצר מחפש למעשה שקט תעשייתי. הוא מחפש פתרון שיספק אותו, את הצרכים שלו, לאורך תקופה, מבלי תקלות, מבלי הפרעות, מבלי ידע טכני מסיבי שהוא צריך להביא אל השולחן. ואני חושב שהיצרנים מבינים את זה. לאורך ההיסטוריה שלי, באופן אישי, אני ראיתי לקוחות שחשבו שהנה הם מצאו מוצר מאוד זול, מוצר מאוד פשוט, וזה יתאים להם וכולי. לצערי, הם לאחר גלגול של תקופה מבינים שהיו צריכים לבחור במוצר האיכותי והטוב יותר, זאת אומרת, לא בהכרח המוצר הזול ביותר. זה דבר שאנחנו רצים איתו. המוטו שלנו בטקום הוא סביב בעיקר 3 דברים, ואני חושב שהלקוח חשוב שהוא יהיה מודע לדברים האלה. זה אחד, זה האיכות של המוצר והאיכות של ההתקנה, האיכות של עבודת האינטגרציה, זה הנושא הראשון. הנושא השני היא חוויית המשתמש, כי אנחנו מאוד אנשים טכניים, אבל המשתמשי קצה הם לא אנשים טכניים, הם או מרצים, או אנשים שעוסקים בתחום אחר לגמרי, בביטוח, בבנקים, ברופאים שאנחנו עובדים איתם צמוד. אותו אדם לא רוצה ללמוד על המוצר, זה לא מעניין אותו הטכנולוגיה, מעניין אותו שהוא ניגש למוצר, לעמדת מרצה שלנו, או לחדר ישיבות, או למערכת הצילום וההקלטה,
והוא לוחץ על כפתור אחד, וזה עובד, וזה תמיד עובד. זה משהו שקל להגיד אותו, אבל מאוד קשה לבצע אותו, צריך מאוד ידע וניסיון בדבר הזה, כדי באמת לקיים את הדבר הזה. ואולי הדבר האחרון זה השירות לקוחות שלנו, אנחנו מאוד מאוד מקפידים על הנושא הזה, יש לנו שירות מצוין לאורך השנים, ולכן אנחנו רואים שהלקוחות שלנו, גם בארץ וגם בעולם, עושים איתנו עבודה לאורך שנים ארוכות. אני חושב שהלקוחות צריכים לקחת את שלושת הגורמים האלה של איכות, של החוויה ושל השירות, בתור משהו שהוא מאוד, מאוד, מאוד קשוח ומאוד כדאי לשים לב אליו. זה, מבחינתנו זה עבודה מאוד סיזיפית, מאוד קשה, קשה להחזיק שירות מעולה במשך 25 שנה, אבל ההתמדה הזו והרצון שלנו תמיד לספק את סביעות רצון הלקוח היא מאוד חשובה, ואנחנו, והייתי אומר שזה אולי נקודת ההצלחה. נשמע מצוין, וגם קצת ענית לי על שאלה נוספת שרציתי לשאול אותך, אבל אני רגע אעשה לה איזושהי התאמה. בוא נגיד שאנחנו לרגע עומדים מול לקוח, או מרצים ללקוחות שעומדים להיכנס לפרויקט כזה. מה כדאי שהם ידעו? על מה הפרויקטים נכשלים ועל מה הם מצליחים בתעשייה שלנו? אני חושב שכל פרויקט צריך להתחיל מהאפיון של הצרכים של הלקוח. ככל שהאפיון הוא מדויק יותר, הפתרון שהאינטגרטור יספק הוא יהיה מדויק יותר והוא יהיה טוב יותר ומותאם לאותם באמת צרכים של הלקוח. הלקוח צריך להתחשב במשתמשי קצה שלו, זאת אומרת הרבה מאוד פעמים אני עומד מול בן אדם שהוא מנהל מערכות מידע וכולי, והוא מאוד טכני, הוא מאוד מבין, אבל הוא מתעלם מהצרכים של המשתמשים שלו, ואנחנו מדגישים את זה בפניו ומראים לו, תשמע, אותו מרצה לגיאוגרפיה שהוא לא טכנולוג בהכרח, הוא רוצה לבוא וללמד גיאוגרפיה באוניברסיטה, הוא רוצה ללחוץ על כפתור ולהראות את המפה. אז צריך לעשות את ההתאמה הזו, זה דבר מאוד חשוב. אני חושב שצריך להיפגש עם, זה טוב להיפגש עם תחרות, עם מספר ספקים, ולהבין מה כל אחד באמת יכול להציע. חשוב מאוד לקבל המלצות מלקוחות קיימים בתחום שלך. זאת אומרת, אם אתה בית חולים ואתה רוצה לעבוד עם טקום, אז לך לבתי חולים שטקום התקינה בהם וכולי, ותשאל שם באופן עצמאי, קבל חוות דעת על האינטגרטור. אני הייתי אומר עוד שלב, הייתי אומר גם, תטריח את עצמך, תקום מהמשרד, תלך לראות איך המוצר נראה, איך הפתרון נראה, דבר עם אנשים, קבל מהם פידבק, אל תחפש את הזול ביותר. אם אתה יושב במשרד ואתה מקבל הצעות מחיר ואתה רואה, אוקיי, הוא מציע בשני שקלים פחות, נלך איתו, זה לא השיטה. השיטה היא כי בסופו של דבר אתה רוצה למצוא ספק אמין, ספק איכותי, נהל איתו מסע ומתן, מסע ומתן זה מצוין, אני בטוח שיש מקום למסע ומתן, אבל אל תלך לעזור ביותר, קח את הטוב ביותר. למה אני מתחבר, אני מתחבר לכל מיני. זה הטיפים שלי, זה הטיפים שלי, וככה אני עושה גם, ככה אני עושה גם שאני הולך לקנות. נשמע מדויק, מאתגר בשוק הישראלי, אבל מדויק. בוא, אני רוצה לסיכום לחזור איתך דווקא לטקום. מה המיקוד ומה החזון של החברה מנקודת המבט שלך לשנים הקרובות? תראה, אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו מאוד מפוקסים, אנחנו רוצים להמשיך לעבוד עם הלקוחות שלנו באופן קבוע, להציע להם מגוון פתרונות שאנחנו היום יודעים להציע סביב האינטגרציה, סביב מערכות הצילום, סביב מערכות חכמות נוספות שאנחנו יודעים לשלב בסביבה הטיפוסית שלהם, אם זה חדרי הישיבות, כיתות הלימוד, אודיטוריומים שאנחנו עושים, פתרונות טרנקי מלאים למעשה. אנחנו רוצים להרחיב את הפעילות עם השותפים העסקיים שלנו. אני באופן אישי רואה את הצמיחה והגידול של הפעילות גם בארץ, אבל גם בחול. אנחנו עובדים עם מספר שותפים גלובליים היום כדי להרחיב את היצע הפעילות שלנו ואת היצע המוצרים שלנו. היום יש לנו אלפי נקודות קצה בעולם.
אז אנחנו רוצים להגיע אל נקודות הקצה האלה, לא רק עם עמדות המרצה שלנו, שאנחנו מוכרים וידועים בהם, ומערכות הצילום שלנו והקלטה, אלא גם עם סל מוצרים רחב יותר, כדי שנוכל באמת להנגיש את זה, ולהציע את זה ללקוחות גם בארץ וגם בעולם. ובאופן אישי, אני הייתי רוצה קצת לטוס לחול, לטייל, להמשיך להסתובב וליהנות, בתקווה שזה יקרה מהר בימינו. אני בטוח, אני אפילו מרוב געגוע שמתי מאחוריי את זה של ה-IC, את התמונה של ה-IC האחרונה, אני גם מתגעגע לדבר הזה. וזה תמונה שלי מאחורה, זה תמונה שלי מדרום קליפורניה, אז כולנו מחכים להיות במקום אחר. לגמרי. לטיול, כמובן לחזור לארץ, אבל לטיול וחופש. אביב, היה פשוט תענוג, תודה רבה על השיחה הזאת ועל הזמן שלך. מאחל המון המון בהצלחה, ומקווה שניפגש פה לעוד שיחות. תודה רבה דותן, בהצלחה לך ולאתר AV Master, שזה אתר מומלץ לכל מי שמחפש תוכן מעניין ואיכותי בתחום שלנו, בתחום האודיו-וידאו. תודה אביב, להתראות. ביי ביי, להתראות, ביי ביי.